רצועת החוף של העיר אילת משתרעת על פני 13 קילומטרים, מגבול טאבה שבמצרים ועד גבול עקבה שבירדן. זוהי רצועת החוף הדרומית, אשר אורכה כ9 קילומטרים. חלקה הגדול של רצועת חוף זו תפוס על ידי פעילות נמלית הכוללת את נמל אילת, מתקני קצה ונמל חיל הים. תוכנית זו עוסקת בהעתקת הפעילות הנמלית לצפונה של העיר ובפינוי רצועת החוף הדרומית לפעילות תיירותית. בבסיס התוכנית חפירת תעלה שפיתחה בחוף הצפוני בסמוך לגבול עם עקבה. אורכה של התעלה כ4.5 קילומטרים, רוחבה כ70 מטרים בעומקה כ20 מטרים. בקצה התעלה ייבנה נמל חדש גדול ומודרני על רציפה ושטחי האחסנה שלו המחובר לרכבת מטענים. חיבור הנמל אל הרכבת יביא להוזלה דרמטית של עלויות ההובלה היבשתיות אשר מהוות כיום את המכשול העיקרי להתפתחותו של הנמל. נמל אילת ימלא את הייעוד המרכזי כשערה הדרומי של המדינה לאסיה ולאפריקה, וכגשר יבשתי בין יבשות אלה ליבשת אירופה. נמל אילת יהפוך לאטרקטיבי, פעילותו תגדל משמעותית והוא יעסיק מאות עובדים באופן ישיר ועקיף, וישוב כבעבר להיות עוגן כלכלי חזק ומנוע צמיחה נוסף לעיר ולמדינה. העתקת הנמל תחסוך את הצורך בסלילת קו רכבת אל הנמל במיקומו הנוכחי, כשזו עוברת במנהרות דרך מרכזה התיירותי של העיר בעלויות של מאות מיליוני דולרים. רצועת החוף הדרומית היפהפייה של אילת, על הקרקעות היקרות והאטרקטיביות שלה, תתפנה לתיירות ותאפשר את התפתחותה של העיר כעיר תיירות בינלאומית גדולה. עם העתקת שדה התעופה של העיר לאזור תמנה, נקבל בצפונה של העיר באזור בו עלויות הקרקע אפסיות, מרכז תחבורתי לוגיסטי גדול, אשר יביא לתעסוקה של אלפי עובדים, לשגשוג ולפריחה של הערבה וכל דרומה של המדינה.